מהם המרכיבים של מנהל טוב? קודם כל, הבחירה של אנשים, הראייה של האסטרטגיה לאן צריך ללכת, והחיבור שבין שני הדברים האלה. מנהל שלא יודע לבנות את האסטרטגיה של הארגון שלו, ולבחור את האנשים שיובילו אותה ויבצעו אותה בשטח, לא מגיע לשום דבר. ואת זה אתה לומד בתואר שני, בצד השיווקי, בצד הכלכלי, בצד המימוני. אתה צריך לראות איך הענף כולו עומד להתפתח, איך התחרות מתפתחת. אתה צריך ללמוד פיתוח הארגון, אתה צריך ללמוד את הפיתוח של המשאב האנושי, אתה צריך ללמוד גם את המדיניות הכלכלית שרלוונטית למגזר העסקי או לענף שבו אתה נמצא. את כל הדברים האלה אתה לומד בתואר שני.